Culture Buzz Shalom. My name is Adi Assis. I was born in Tel Aviv. Right now I'm living in Givatayim. I will read from my book, Firearms. The poem is, I donated my body to the office. תרמתי את גופי למשרד. המשרד מחכה לי. המשרד פוקח את אפאפיי ושמח לגלות שאני עדיין. המשרד כוסס את ציפורניי בתקווה דרוכה שאתאושש. המשרד בודק במדחום זול את טמפרטורת הפורמלין בו אני שרוי. המשרד סבור שבהתחשב בנתונים שלי, גופניים ואחרים, אני מסוגל ליותר. המשרד תובע ממני הרבה יותר. המשרד מניח את הישבן שלי על ריפוד כיסא קרוע. המשרד מפסק רחב את האצבעות שלי על המקלדת. המשרד מגלגל את העין שלי על מסך המחשב. המשרד מסמן מטרה על הלוח ומתיח בה את ראשי. המשרד תובע ממני הרבה יותר. המשרד מצמיד לצווארי קולר לזהות אותי, מחדר שטרות כסף לתוך הפה שלי. המשרד מדביק לי זנב כדי שאוכל לחשקש בעונג. המשרד שולח אותי הביתה. המשרד תובע ממני הרבה יותר.